פרק כ"ז. ויצב משה וזקני ישראל את העם לאמור, שמור את כל המצווה אשר אנוכי מצווה אתכם היום. והיה ביום אשר תעברו את הירדן אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך, והקמותה לך אבנים גדולות, וסדת אותם בסיד, וכתבת עליהן את כל דברי התורה הזאת בעוברך, למען אשר תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך, ארץ זבת חלב ודבש, כאשר דיבר אדוני אלוהי אבותיך לך. והיה בעוברכם את הירדן, תקימו את האבנים האלה אשר אנוכי מצווה אתכם היום בהר עיבל, וסדת אותם בסיד, ובנית שם מזבח לאדוני אלוהיך, מזבח אבנים, לא תניף עליהם ברזל. אבנים שלמות תבנה את מזבח אדוני אלוהיך, והעלית עליו עולות לאדוני אלוהיך. וזבחת שלמים, ואכלת שם, ושמחת לפני אדוני אלוהיך. וכתבת על האבנים את כל דברי התורה הזאת באר היטב. וידבר משה והכהנים הלוויים אל כל ישראל לאמור, הסכת ושמע ישראל, היום הזה נהיית לעם לאדוני אלוהיך, ושמעת בקול אדוני אלוהיך, ועשית את מצוותיו ואת חוקיו אשר אנוכי מצווך היום. ויצב משה את העם ביום ההוא לאמור, אלה יעמדו לברך את העם על הר גריזים בעוברכם את הירדן, שמעון ולוי ויהודה, ויששכר ויוסף ובנימין. ואלה יעמדו על הקללה בהר עיבל, ראובן, גד ואשר, וזבולון, דן ונפתלי. וענו הלוויים ואמרו אל כל איש ישראל קול רם, ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה, תועבת אדוני, מעשה ידי חרש, ושם בסתר. וענו כל העם ואמרו אמן. ארור מקלה אביו ואמו, ואמר כל העם אמן. ארור משיג גבול רעהו, ואמר כל העם אמן. ארור משגה עיוור בדרך, ואמר כל העם אמן. ארור מטה משפט גר יתום ואלמנה, ואמר כל העם אמן. ארור שוכב עם אשת אביו, כי גילה כנף אביו, ואמר כל העם אמן. ארור שוכב עם כל בהמה, ואמר כל העם אמן. ארור שוכב עם אחותו בת אביו או בת אמו, ואמר כל העם אמן. ארור שוכב עם חותנתו, ואמר כל העם אמן. ארור מכה רעהו בסתר, ואמר כל העם אמן. ארור לוקח שוחד להכות נפש דם נקי, ואמר כל העם אמן. ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם, ואמר כל העם אמן.